למפקחי משרד החינוך במחוז דרום, לעובדות ולעובדי המינהל, אתם עורכים קבלת שבת, זו זכות גדולה עבורי, לכבד אתכם. רציתי להגיד לכם תודה בשמי ובשם כל האנשים שנעזרים בכם. זה מה שצריך להיות הדמותו של השוטר ואיש החוק במדינת ישראל, שיש לו שורשים עמוקים, שחיבור למסורת, יש בו מחשבה ערכית שמניעה את חייו, הוא אומר אחדות זה תפיסה ערכית. תכונה של האישיות שלנו, גם אם זה נראה לנו חשוק, מורכב, סיוטי, אין תחושת חוסר אונים. למה אין תחושת חוסר אונים? כי יש דבר בעל ערך שבשבילו אני עכשיו מלא כוח. כל יכול, הנשמה בוכה עוד לא לחזור אליך, לפני שנתקן ונתחבר לאור. כי אנשי חינוך אנחנו פוגשים עד אנשים מצמתים, וצומת יש לכולם. והתפקיד של המחנך זה לכוון את הנער, לכוון את הנערה, לכוון את התלמיד במסע יש... וכמו מים שזורמים בנהרות, דמעותיי הפכו לגשם בשדותיך, הלב עקשן לא מוכן להתגאות, תמיד רוצה אליך. תאיר אותי באור גדול, אור גדול, אם הגעת עד לכאן הזמן הגיע, הלב פושט ידם חיכה רק שתופיע. אני אמור לחזק אתכם, אבל אתם מחזקים אותנו בעשייה שלכם. אני מאחל לכם הצלחה והרבה הרבה טוב, ושנזכה לראות. שלום לכולם, לכל עובדי המינהל, לכל המפקחים, לכל המדריכים, לכל האנשים היקרים. קבלת שבת שמח לכם. שלום למפקחים, לעובדי המינהל, מחוז דרום, משרד החינוך. האמת שאני מתרגשת לדבר עם אנשים שאחראים כעת על החינוך בדרום, זה לדבר עם גיבורים, גיבורי הרוח של התקופה באמת, בפרספקטיבה היסטורית של עם ישראל. אם מסתכלים על אתגרים, על משברים, על עליות וירידות, בתקופה הזו להיות אחראים על החינוך בדרום, זה וואו. תודה על כך שאתם בפרק הראשי, בדיוק סיימתי זום. אור קטן ואתה אור גדול, אם הגעת עוד לכאן הזמן הגיע, הלב פושט ידם חיכה רק שתופיע. אור גדול, כל יכול, נשמה בוכה עוד לא לחזור אליך, לפני שנתקן ונתחבר לאור. מתי יבוא היום שיגמר ולא נדע על כל מה הם מחזיקים את המערכת, מייצגים את המדינה ומול הילדים עם הרבה מאוד סימני שאלה שגם לנו יש, אין לנו הרבה. זמן שמצמיחים אור, אנחנו גם רוצים להכניס אותו, ואנחנו גם יודעים שאנחנו צריכים להצמיח אותו. אתה למדנו שיש חקלאותרפיה, מרפא לצוות כואב, מרגוע לנפש עייפה, לגעת באודם העגבניה, לטפל בגדם העץ, להשקות את עפר העץ, ליהנות מהאור כשחשוך ולשאוף אוויר כשחנוק. האדם עץ השדה, יש הרמוניה, יש מערכת יחסים של קשר בין האדם לטבע, והוא חייב לפעול כדי להפריע. רציתי לברך אתכם, להגיד לכם תודה על כל הפעילות שאתם עושים בחודשים האחרונים בליווי. שלום לצוות הפיקוח של מחוז דרום. רוצה לאחל לכם שבת שלום. הלב פושט ידם חיכה רק שתופיע. מפקחי משרד החינוך במחוז דרום וכל עובדי המנהל, תודה לכם על העבודה הענקית שאתם עושים, על רוח הזאת, על הרוח הטובה, על הנשמה הטובה, על הנדיבות, על התרומות, על ההתגייסות הטוטלית. אני אוהבת, מחבקת אתכם, מנשקת אתכם, ויאללה שיגמר כבר, כפרה עליכם טובים. כמו כתר לראשנו וכמו מים שזורמים בנר. חינוכית ישראלית זה הסיפור שלה. אני מבקש לנצל את ההזדמנות להודות לכם מכל הלב, להוקיר אתכם, להביע הערכה גדולה מאוד על מסירותכם והאכפתיות וההתמודדות שלכם עם אתגרים בלתי נגמרים בבית ובמערכת, והרוח הגדולה שאתם מביאים איתכם. אני רוצה להקדיש לכם את השיר הבא.
וגם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לכם. שתהיה שבת שלום, אוהב אתכם. הנשמה בוכה עוד לא לחזור אליך, לפני שנתן